מה זה קרב שם על המים? שני מלאכים מלאכים הם שניים. ספינתם ירדה לתהום, רק שניהם ניצלו פתאום. סך האחד כך משות שבועיים, אוכל לא בא אל השפתיים. לו רק דאגנו איזה דג, זה יהיה ממש יום חג. סך השני לי עצור כפליים, אישה לא ראיתי מזה חודשיים. לו הייתה לי כאן קרוב, לא אכפת לי לרעוב. פתע שניהם פערו עיניים, היי הסתכל אישה במים. זה לזה קרה נרגש, הבית אישה ממש. שני הרעים אז שלחו ידיים, את האישה הם משו ממים. אך אחד פתאום צעק, הן חציה הרי הוא דג. סך האחד זה מן השמיים, בוא ידידי וננעץ שיניים. בוא נאכל נא את זנבה ואחר כך אהבה. סך השני לא יקרה כל רע לה, אם נתחיל דווקא מלמעלה. נתעלס קצת בתחילה ואחר לאכילה. ריב פרץ אז בין השניים, זה את זה הם זרקו למים. והגברת הנבה שתה הלאה בחדווה. לו גם אתה אדוני שחית, באיזה חלק בוחר היית? להתחיל בוקה ראשון בתחתון או... Oh, oh, oh.